ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו לערב הזה לאכול בו מצה. כן אדוני אלוהי ואלוהי אבותינו יגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום. שמחים בבניין עירך וששים בעבודתך, ונאכל שם מן הזבחים, מן הפסחים, אשר יגיע דמם על קיר מזבח לרצון. ונודע לך שיר חדש גאולתו ועל פדתו נפשנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם בורא ויגע. Amen. Так, наливайте.